המן מבסוט ושמח, למה? הוא קיבל הזמנה מהמלכה, מהמלכה אסתר לבוא למשתה, ורק אותו היא הזמינה. הוא הולך, אבל מה, דבר אחד מטריד אותו. יש אחד יהודי אחד שלא משתחווה לו בכל העולם. אז מה עושים? הוא הלך לאשתו כדי להתייעץ איתה. לא אהבה וזרש אשתו. זרש חששה שאם ימתין המן עד שיגיע הזמן, הרי הגזרה שהוא גזר, הוא עשה את הגורלות, זה היה בפסח, היה 11 חודשים קדימה. התחרט המלך בגלל אסתר, לכן היא אמרה שאי אפשר להרוג את מרדכי, אלא על ידי כשפים. ואם יש חשש שמא מרדכי גם יעשה כשפים כדי לבטל את הכשפים האלה, אז צריך לעשות משהו, צריך לטקס עצה, שלא ייגעו הרגליים של מרדכי באדמה. למה? כי כתב המעם לועד, שאם אין אדם נוגע ברגליים שלו באדמה, אז אין כוח לכשפים לשלוט עליהם. ואם כן, העצה, מה לעשות? תעשה עץ גבוה 50 אמה. ואם יתלו אותו על הגובה הזה, הרגליים שלו לא ייגעו באדמה, גם אם הוא ירצה לעשות כשפים, הוא לא יכל. ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי אל העץ, מתי יתלה אותו? למה בבוקר? בזמן קריאת שמע. שאם יבוא מרדכי לקרוא את קריאת שמע ולהתפלל, תקדים אותו אתה, ותאמר למלך לתלות את מרדכי אל העץ עכשיו, לפני שיקרא קריאת שמע ויתפלל. ותאמר למלך שהוא חייב תלייה בגלל שהוא קילל דת המלך, וכיוון שתעשה העץ בתוך הבית, לא יתעכב הדבר ומיד יתעלה לפני שהוא יספיק לקרוא קריאת שמע ולהתפלל, ולא תעמוד לו הזכות הזאת של קריאת שמע והתפילה. ואומרת לו זרש המרשעת, דע שאין עצה אחרת לאבד אותו מן העולם. למה? כי אם אתה תרצה לזרוק אותו לתוך כבשן האש, אז כבר נזרקו חנניה, מישאל ועזריה וניצלו. אם תרצה לזרוק אותו לגובה האריות, דניאל ניצל מגובה האריות. אם תקשור אותו מהזיקים, יוסף הצדיק ניצל מהזיקים. אם אתה תרצה להרוג אותו בחרב, יצחק כבר ניצול מהחרב. בעקדת יצחק הוא ניצול. אם תרצה לזרוק אותם במים, אז ניצלו ישראל כשעברו בתוך הים ביבשה. ידוע יציאת מצרים, אם תיתן אותו במאסר, אז כבר עם ישראל בעצמם כולם ניצלו, ביותם כלואים במדבר 40 שנה, ולא הזיק אותם, לא השמש החמה, ולא הגשם שירד, ולא האוויר, ופרו ורבו שישה בבטן אחת, ואם תסמא את עיניו, תסגור לו את העיניים, תראה את שמשון, שהוא הרג פלישתים כשהוא היה עיוור, והוא הרג ביום שהוא היה עיוור, הוא הרג במותו יותר ממה שהרג כל החיים שלו כשהיה עיוור. והצעה יחידה, אז מה נשאר לעשות? תתלה אותו גבוה, שלא ניצול אחד מהם מהתליה, אף אחד לא הצליח להינצל מהתליה. ואחרי שתעשה את התליה, אל תבוא אל המלך בדרישה לתלות את מרדכי, אלא תעמיד פנים שבאת בכלל לדבר על עניינים אחרים, ואז תבקש את זה כבדרך אגב, ותשתדל לבוא בזמן שאסתר לא תהיה שם באותה שעה. ומתי זה? זה בשעת הבוקר. וכיוון שהמלך אוהב אותך, והוא גידל אותך ורומם אותך מעל כל השרים, ואני רואה שגם המלכה מכבדת אותך, הרי היא עשתה סעודה והזמינה רק אותך, בוודאי יסכים איתך כשתבוא לבקש ממנו לתלות את מרדכי, ויתלה אותו מיד. וכשתעשה את זה, אתה תזכה לסמוח על האושר שלך ועל רוב הבנים שלך. ואם כן, אחרי שיתלה מרדכי, אתה תשמח ותבוא אל המשתה שמח, ולא תחשוש שמה יתבטלו האגרות שלך. שאם נכון הדבר, שהמלכה מחבבת אותך כל כך, בוודאי היא לא תבטל את האגרות שלך. ואם נניח שהיא מטעה אותך, היא לא באמת מישהי, ויש לה כוח גם לדבר אל המלך ולבטל את האגרות שלך, אל תצטער, כי מתי שאתה מגיע כבר מרדכי הוא תלוי על העץ. ולמה היא יצאה לו לתלות אותו על עץ שהוא גבוה כל כך, 50 אמה, 50 אמה זה קומה רביעית, 50 זה 25 מטר, שהיא אמרה, כשאתה תולה אותו, אז אם כבר אתה תולה אותו, אז תהנה מזה, שאתה תוכל לראות אותו, כשאתה תהיה בבית של המלך, העץ הוא כל כך גבוה, שגם כשאתה יושב עם המלך בסעודה, אתה יכול לראות את מרדכי תלוי על העץ, ותהיה שמח, וזו הייתה נסיבה מאת השם יתברך, שיהיה קל לחרבונה, שיבוא לאחר מכן להבאיש את ריחו של המן בעיני המלך, שחרבונה יגיד למלך גם הנה העץ אשר, מה זה הנה העץ? מה זה, זה קרוב? לא, אבל זה עץ גבוה, 50 אמה, ורואים אותו מהבית של החשברוש, מהארמון של החשברוש, אומר לו תראה הנה העץ, שהכין המן למרדכי, ועומד בבית המן, זה מה שיעצה לו ושתי. ויתב הדבר לפני המן, ויעשה עץ, ולא פשט המן את הבגדים שלו, ולא עלה לישון עד שהביא אומנים, שהם מיוחדים שיעשו עמוד תלייה ובעלי מלאכה שמתקינים מזיקים ורשתות ברזל, והבנים של המן היו מקים בפטישים ושמחים, וזרש אשתו הייתה רוקדת ושמחה במיני כלי ניגון עם המן הרשע, ואמרה אני אשלם את השכר של האומנים והנפחים, אני עליי הכל. והיא ערכה משתה. באותה שעה קרא הקדוש ברוך הוא לשרי אילנות ושאל אותם, חבר'ה אילנות, באיזה אילן אתם רוצים שיתעלה הרשע? זה אמן המן, שבוודאי העץ הכין לעצמו, הרי העץ שהוא מכין זה לא למרדכי, זה בשביל עצמו, מה אתם אומרים, על איזה עץ נתלה אותו? עמד שר התנינה ואמר, אני לא רוצה שיתעלה עליי, למה מהפירות שלי מביאים ביקורים, וישראל נמשלו בי, וככה ענה כל שר של כל אילן ואילן, גפן, אם נמשלו ישראל לגפן, ותמר והכל, עד שקפץ שר האטד, קוץ,
ואמר, כיוון שאין העתד מביא תועלת בעולם, הוא לא מביא שום תועלת, עץ העתד, שם יש הרבה קוצים, הוא לא מביא שום תועלת בעולם, הרי מן הרואי שיתעלה, הקוץ הזה, המן, שיתעלה על עץ שהוא קוץ. והלך ומדד עצמו באילן, ועשה, עד כדי כך הוא התלהב, המן הרשע, הוא עשה מדידות. הוא לקח את החבל ושם אותו על עצמו, כדי לראות שהכל חזק ותלוי, יצא בת קול מן השמיים ואמרה, מצוין, מתאים לך ביותר, הוא מוכן בשבילך מששת ימי בראשית, כשעוד נברא האילן הזה שנקרא אילן העתד, ויש אומרים, שהוא הרס את הבית שלו, ולקח ממנו ולקח ממנה קורה של נון עמות, של 50 עמה, ונתקיימה כללתו של קורש, שכל מי שיבטל את בניין בית המקדש, הוא יתעלה על העץ, כמו שאנחנו בעזרת השם, נבהר בהמשך. וחשב המן להרוג גם את אסתר ואחשוורוש, אחרי שיתעלה מרדכי, אמר אחרי שאני אסיים עם מרדכי, אני גם אגמור על המן ועל אסתר ואחשוורוש, ולהמליך את מלך יוון, כמו שזממו לעשות בקטן ותרש, למצוא חן בעיני מלך יוון, שהיה כועס, שהרגו את בקטן ותרש, שהיו הידידים שלו, וחרבונה ידע על זה והודיע למלך. ויש שאומרים שהטעם שאמרו יעשו עץ גבוה 50 אמה, שחוקו במלכויות, שאם נקרא החבל כשבאים לתלות בן אדם, ושמים אותו על החבל והחבל נקרא, אז גמרנו, הוא יוצא לחיים טובים מול שלום, וכאן הם חששו מאוד, לכן הם אמרו לו, תשמע, תעשה עץ גבוה 50 אמה, אם יקרא החבל, הוא נופל מגובה של 25 מטר, אז אם לא ימות ככה, ימות ככה, אם לא יחנק על ידי עמוד התלייה, אז הוא ימות על ידי הנפילה, ועוד טעם שעשה 50 אמה ולא יותר, שאמרו לו שיהיה יכול לאכול עם המלך בסעודה, ויראה את השונא שלו צלוב, ויהיה לו כיף, והוא גבוה, ואמרו חזל, שדרך פתחי מלכים, לעשות אותם, להסתכל דרך הפתח, ויש מפרשים הטעם, שיצאו אותו לעשות את העץ דווקא בבית שלו, הרי לא נהוג לראות תלוי בבית הענוגות, אלא היו חוששים לעשות את העץ במקום אחר, למה? כי הוא ידע שמרדכי יש לו הרבה אוהבים, הוא מקומבן, הוא יודע, הוא מקושר טוב, ואולי ימנעו ממנו לעשות את הדבר הזה, לכן הוא עשה את זה בתוך הבית שלו, ואותם שראו אחוזים בכוכבים, שעתיד מרדכי להיות ממונה על בית המן, ורצו על ידי שהם יתלו אותו בבית המן, לשבור את העתיד שלו. ויש שאומרים, פרשנדטה, אחד מהבנים של המן, הביא את העץ הזה שהוא גבוה 50 אמה, את הקורה הזאת שהיא 50 אמה, כי הוא היה הגמון בקרדוניה, והוא הביא את זה מהטבע של נוח, ויש מפרשים שהצד זרש הייתה שהמן יעשה עץ גבוה 50 אמה, ויאמר למלך שיכין עץ למורדים במלכות, ובוודאי יחפשו מורד כזה, כדי לתת דוגמית ראשונה, כדי להטיל מורה על הבריות, שהעץ גבוה כל כך שיראו אותו בכל העיר, ובוודאי יאמר אחשוורוש לתלות את מרדכי, למה? כי הוא מלך הפוך, כל הזמן מתהפך. ולכן מיהר המן ועשה בעצמו את העץ, ולא המתין שאחרים יעשו אותו, בעצת אשתו וכל אהביו, שאמרו יעשו, לא אתה, מישהו אחר אמר לו, לא, אני אעשה זה. ובמדרש אמרו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, שהוא בחר ב-50 אמה על שם הפסוק, נפלה לא תוסיף, קום בתולת ישראל, נפלה זה בנון, זה 50, אמר זה פסוק שמדבר על עם ישראל, על הנפילה שלו, לכן אני אעשה עץ גבוה בגובה 50 אמה, ולא ראה שדוד המלך שמח לפסוק הזה, את הפסוק סומך השם לכל הנופלים, גם אם נפלה לא תוכל קום בתולת ישראל, סומך השם לכל הנופלים. ויש מפרשים, הטעם שאמרו לו לתלות את מרדכי בבוקר, כדי שיוכל המן לטעון שלא יוכל לבוא אל המשתה בלב שמח כל זמן שמרדכי קיים, ולכן מוטב לתלות אותו מהר ככל האפשר לפני המשתה, וזה שאמרו לו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, תראה אותו תלוי, תגיע מבסוט. ויש מפרשים, עץ גבוה 50 אמה, על שם הבנים שלו, שהם היו שרי 50, ומרדכי לא התפעל מזה, לכן הוא ראוי לעונש כנגד זה, אתה לא התפעלת מהשרי 50, אתה תתעלה על עץ שהוא גבוה 50. ויש מפרשים שהמן ראה בכוכבים שמרדכי יהיה גבוה ממנו, והוא לא ידע מה הסיבה. לכן הוא נועץ עם אוהביו ועם זרש אשתו, וסיפר להם את העושר שלו ורוב בניו וכבודו אצל המלכה, וכל זה איננו שווה לי. למה? שהרי אני רואה את מרדכי היהודי, ואני נזכר שהמזל שלו יותר גבוה משלי. אמרו לו זרש ואוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובזה תתקיים המערכה, לא, הכל ייפול עליו. ויש מפרשים שככה אמרה לו זרש, אם כבוד אתה מחפש, אם נעשה עץ גבוה 50 אמה ונתלה אותו גבוה, אז הנה באמת אפשר להגיד שמרדכי במזל שלו גדול מעליך, רק הוא תלוי, הוא מעליך תלוי על העץ. ויש מפרשים שככה אמרה לו זרש, אם כבוד אתה מחפש, הרי יכול אתה להשיג כבוד על ידי תליית מרדכי באופן מיוחד במינו, שכל העולם ידברו על זה. תעשה עץ גבוה 50 אמה, וכולם ישאלו למה נתלה מרדכי, ויאמרו על שלא חלה כבוד לאמן, ובזה יהיה לך פרסום מניסה בכל העולם. ורוחב העץ היה
12 עמוד וזרת, והם יעצו לו להיפטר ממרדכי, לא בגלל שלא קם ולא זם מאמן, שזה לא לכבודו, אלא אות למורדים ולפושעים נגד המלך, ולכן יעשו עץ גבוה 50 אמה, ויהיה ניכר שעשו את זה, בעיקר עשו את העץ בשביל מה? למען ישמעו ויראו.